למה? זו שאלה של גדולים. כתבה ריקי זקן. למה? זו שאלה של גדולים בכלל. כולם אוהבים לדאור על גל. הנה מגיע הגל הנכון, הגל הגדול, נעוף עליו, זהירות, לא ליפול. בלי לשאול, למה זו חיה בכלל, זו לא שאלה, וגם הלמה לא שואלת למה, כי למה זו שאלה של גדולים בכלל. אנחנו רק באנו לדהור על גל, גל גבוה לא טועה, גל מלא קצף לבן שמגיע בול בזמן. אחר כך נחכה לגל הבא, ומי שמצטרף ברוך הבא. גל טוב מגיע, גל חדש בא, והשמחה רבה. נעלה עליו ונחלום על הגל שיבוא אחריו. ואם גל מתנפץ זה חבל, אבל למה? זו שאלה של גדולים בכלל.